תנסי לי, אהובה. אני שר להם את שיר החופה. אני בעצם מכניס אותם לחופה. וביחד אשאר לצידך. צחי נכנס כמו אסיר משוחרר. תרד מהמם. אני קיבלתי תפקיד מאוד מאוד חשוב, להוביל את החתן לחופה. ולנצח אשאר לצידך. רק אף. ג'ובאני, עם הבת המהממת שלו, דורון. אף עולה. דורון, עם מינומה מעליו, טיפה בולט באף. זה סדאי. לא, זה גולדה עיראקית. פתאום אני רואה שהוא עם האימומה מכוסה, ואני לא מבין, זאת הזיה? אני עבדתי כאלה בחתונה, ואיזה יפה. די ממור. זה ההרגשה של כאילו הבת המאפנה הזאת האחרונה, שההורים רוצים חתן, שאף אחד לא רוצה להתחתן, והם הצליחו. יאללה, יאו, חתנה, יצא בבית, מוכוסה, יופי. פתאום אני רואה ממולי אף, זוג עיניים, ושפתיים ככה. למה הכנת את הפה? אבל חלמת שאי פעם תרים את האינמה ותראה דורון מירן פתאום? אמנם זה פעם שנייה שלי כבר מתחת לחופה, אבל עדיין זה כל פעם מרגש מחדש. אתה מתרגש ממש? אתה מתחתן איתי? מאוד. כן? מתרגש ומאושר. החתן נראה אסיר משוחרר, הכלה נראית סדאם חוסיין, מושלם. יפה לך, מאמי. תראה, יון מתרגש. יון בוכה, תראה, יון בוכה. גל. גל. פרפאבור. בבקשה. אני מחתן. בדרך כלל, כמעט אך ורק הומואים. ואני אוהב לחתן להומואים. בואו נזמין דבר ראשון ארבעה אנשים. בואו תיקחו את החופה. פה תמריך, אבל הזמן. נו, נו, נו. זה שאתם שני בחורים ורוצים להתחתן, זה מקסים. אירוע זול, פח, אין בופה. החתן והכלה שניהם מכוערים מאוד. אני רק שאלה אחת מדאיגה אותי. איפה יון וגיא ישנו הלילה?